שלום לכולכם. משרד החינוך, שלוש מפמריות, כל אחת תספר על הוראת המקצוע שלה במערכת החינוך הממלכתית. שמי דרורה הלוי, מפמר תנ"ך. דוקטור חגי דינור, מפמר תורה שבעל פה ומחשבת חז"ל. וגברת צילה מירון אילן, זה תמיד הקשה אצלי, מחשבת ישראל. בבקשה. בוקר טוב. החברה היהודית מגדירה את עצמה כתרבות של על פה. משמעותה של תרבות כזאת, הזנה לקהל היעד, פתיחות לעולם הסובב, מקור להתחדשות ושינוי, התבוננות בעולם ויישום פנימה. עם זאת, תפיסתה שמקורה הוא ותוקפה הוא מהר סיני, שמשמעותה של התפיסה הזאת הוא חיבור חזק ומהותי למסורת, לדברים שהתקבלו ונתקבעו. מהחיבור של שני המרכיבים האלה נוצרת מצד אחד מחויבות חזקה לעבר, חיבור להווה ומחויבות לעתיד. התרבות היהודית חיה בהווה, שורשיה בעבר וצמרתה לעבר העתיד. זהו סוד קסמה, סוד קיומה ארוך השנים, אולי המפתח להבנת הקיום היהודי. מימי בית שני, פלוס מינוס, החברה היהודית הפכה עצמה לחברה לומדת, למה שקראו אחר כך עם הספר. את החירות המדינית שעבדה המירה בחירות אינטלקטואלית. האליטה היהודית את הציבור תלמידי החכמים, לא המיליונרים, לא העסקנים, ציבור תלמידי החכמים, חובשי בית המדרש. עיקר הלימוד היה ספרות תורה שבעל פה. מראשית המהפכה הציונית, מאז הקמת החינוך הציוני וביתר סט, מאז קום המדינה, התלבטו אנשי חינוך בשאלת הדרך הראויה לשלב את ערכי המורשת היהודית במערכת החינוך הכללית. לימוד התורה שבעל פה, שהיה עיקר הלימוד בישיבות ובמרכזי הלימוד בגולה, ועדיין מהווה את עיקר הלימוד בציבור הדתי, עורר ספקות בקשר למרכזיותו בחינוך הכללי. הסכמה נוצרה ביחס לתנ"ך. ההתלבטות ביחס ללימודי תורה שבעל פה נמשכת עד היום. התלבטות זו יצרה גלים של אי סביעות רצון מה נעשה בתחום החינוכי. כל כמה שנים אמרו, אוי ווי, הם לא יודעים כלום. וכמה ועדת בדיקה. הזכירו כאן כמה, ועדת שנהר היא אחרונה עד עכשיו. והולידה ניסיונות התערבות שונים של גופים שונים בתוך המשרד ומחוצה לו. ההתלבטות הזאת מביאה לכך שחלק גדול מהציבור היהודי הכללי לא מודע בכלל למרכזיות של הרובד הזה בתרבות שלו. ודאי שאינו בן בית בה. למצב הזה יש השלכות חברתיות ותרבותיות והשלכות בתחום הזהות היהודית הישראלית. אבל עם ובלי החלטות, משרד החינוך קובע את סדר עדיפויות. סדר עדיפויות נקבע באמצעות חלוקה לשעות הוראה, להיקף הוראה של כל מקצוע, חלוקה למקצועות שהם חובה, מקצועות שהם בחירה, מקצועות שיש בהם חובת הוראה ומקצועות שיש בהם חובת בחינה. על פי חלוקה זו, בימים שנקבעה ואנחנו כנראה עומדים לפני איזה שהם שינויים, הוראת שבעל פה הוגדרה אומנם כלימוד חובה מכיתה ד' ועד כיתה י', אבל לא חובה בבחינת בגרות. ומה שלא בבגרות עם השנים הולך ודוח וכמובן משפיע על מה שקורה מי"ב ועד אחורה עד כיתה א'. ההחלטה הזאת שנראית כאילו החלטה בירוקרטית מגלה העדפה ערכית. נתקבל מה שנתפס כשייך לארץ ישראל, נדחק מה שנתפס כשייך לגולה. המגמה הזאת הלכה והעמיקה בשנות קיום המדינה,
כיום נתפסת הוראת תורה שבעל פה ומחשבת חז"ל כמקצוע בחירה בכל שכבות הגיל של בית הספר הכללי. אמנם, מספר לא מבוטל של תלמידים בבתי הספר התיכוניים הכלליים בוחר להרחיב את לימודיו במקצוע זה לרמה מוגברת של 5 יחידות, אבל עדיין, גם אם אנחנו מדברים על אלפים שבוחרים, רוב הציבור כמעט שלא נחשף לה. יש פער עצום בין מרכזייתה של התורה שבעל פה בתרבות היהודית ובין מקומה במערכת החינוך הכללית. בשנים הראשונות של המדינה הייתה הסכמה, בשמחה, בשתיקה, גם באונס, עם תפיסת כור ההיתוך וגם על השלכותיה על מערכת החינוך. נראה שהתפיסה הזאת כבר לא כל כך עובדת. ב10 השנים האחרונות, אולי בעקבות ועדר שנהר, ואולי סתם כי זה קרה, בהתערבויות שונות ובפעילויות שונות, נוצר המצב שציבור גדל והולך של ישראלים שרוצה לחזור לשורשיו התרבותיים. ציבור גדל והולך של מבוגרים לומד במסגרות לימוד שונות כאלה ואחרות, ומגלה תרעומת על כך שנגזל ממנו במסגרת החינוך הפורמלית שקיבל. יחד עם זה נשמעים קולות של המרת כור החיתוך הישראלי בכור ההיתוך היהודי. קולות שאומרים שיש לתת מקום למסורתיות שנדחקה על ידי כור ההיתוך. נראה שקולות אלה מבשרים על רצון להחזיר את הוראת ספרות החז"ל למקום הראוי לה במערכת החינוך, הן מהבחינה הערכית, החינוכית, והן מהבחינה הפורמלית. איך ולמה צריך ללמד תורה שבעל פה? המטרה העיקרית של לימוד תורה שבעל פה ומחשבת חז"ל בבתי הספר הממלכתיים, הכלליים, צריכה להיות, לפי דעתי, הנחלת תרבות וערכים, טיפוח של זהות יהודית-ישראלית שיונקת מעבר וחותרת לעתיד. יעדה להעצים את המורה כאדם, להצמיח אדם באופקים רחבים שמסוגל לקרוא את תרבותו, לנהל איתה דו-שיח, להעביר ביקורת, להתאים לצרכיו, למי שרוצה לקחת אחריות על תרבותו ולקדם אותה הלאה. איך עושים זה? בדרך של לימוד על פי נושאים, קל יחסית לבנות תהליך חינוכי שמבוסס על ביקורת ודו-שיח שיכוון לבניית השקפת עולם, שיתרום להתמודדות עם העבר ויחזק את תחושת הזהות והאחריות. אבל לא צריך לעסוק דווקא בנושאים של זהות. לא בשאלה מי הוא או מה הוא יהודי, לא בשאלות של אמונה ולא דיון בשאלות תיאולוגיות, ובוודאי לא בעניינים של פולחן ומסורת. ההפך הוא הנכון. עיסוק בנושאים כלליים, נושאים שמעסיקים את רוב בני האדם ביותם בני אדם ובני נוער בכללם. עיסוק בנושאים כמו אהבה, זוגיות, יחסים בין הורים וילדים, ענייני ממון ורכוש, התנהגות ואחריות עובדי ציבור, יחסי רוב ומיעוט, עשיית עושר ולא במשפט ודומהם. לא להסס מלגעת בנושאים טעונים כמו מעמד האישה, עלייה וירידה מהארץ וכו'. תוך התכוונות למטרות מסוג זה יולידו תחושה של שייכות. לימודים אלה צריכים להקיף מגוון רחב ככל האפשר של ספרות התורה שבעל פה על סוגיה, רבדיה, תקופותיה, מגוון הדעות המגולמות בה, טקסטים החל מתקופת המקרא ועד ספרות הפסיקה והשו"ת המודרנית, כולל הספרות הלא אורתודוקסית, הספרות הלא אשכנזית, וכמובן במינון נכון, כשהדגש העיקרי הוא על ספרות חז"ל. בימים אלה מתגבשת הצעה לתוכנית לימודים חדשה לחטיבה העליונה שעובדת על פי עקרונות אלה. במקביל לעבודתה ובהתאם למסקנותיה יצאו כבר לאור 4 ספרי לימוד שעונים על הקריטריונים אלה. הראשון, 2 יצאו על ידי האגף לתוכניות לימודים, מן המקורות על החקיקה,
שעושה כמובן בשאלות של חקיקה, למי יש סמכות לחוקק, למה, איך, מניין מקור הסמכות וכולי. השני שיצף הוא על ידי אגף לתוכניות לימודים משפט ויושר, שעוסק בתפר שבין המשפט והמוסר. יחיד וחברה שיצא על ידי מכון הרטמן, שעוסק בסוגיות שבין היחיד לחברה, מחויבות לחברה, מחויבות לרכוש הזולת ותרבות המחלוקת וכולי, ודברים שבינו לבינה שיצא לאור בהוצאה פרטית, בהוצאת רכס, שעוסק ביחסים שבדברים שבינו ולבינה, זאת אומרת ביחסים שבין איש לאשתו. אתם מבינים שאם כבר הוצאה פרטית מוכנה לקחת סיכון ללא תמיכה של המשרד, ללא תמיכה של ארגונים אזרחיים, סתם כי החליטו על זה כהחלטה עסקית, מוכנה לעשות את זה, סימן שאני מניחה שכדאי לה, אני מניחה שיש כנראה מספיק קונים לספר. אני לא אלאה אתכם בנושאים אחרים שכבר גובש להם ועוד לא יצאו ספרים, בין הורים וילדים, בין עם וארצו, ויש עוד שניים שלושה נושאים, אחד כנראה בענייני רכוש וממון שעוד לא הגדרנו אותו, והשני בעניינים של מסורת וחידוש שגם אותו לא הגדרנו. אני מקווה שתוך כמה חודשים גם את זה נסיים ונסיים את הפרשה הזאת. אבל לא די בתוכנית לימודים טובה ככל שיהיה. מה שלא פחות חשוב הוא דרך ההוראה. בספרות המחקר החינוכי מדובר לאחרונה על כך שקיימות שתי צורות תפקוד קוגניטיביות, דרך הטיעון ודרך הסיפור. דרך הטיעון פונה להליכים של ביסוס, של הוכחה פורמלית ואמפירית, כאן דרך המדע, הפרדיגמה, החשיבה הלוגית. דרך הסיפור פונה אל הדמיון, אל הכוונה האלושית, אל הרגש. בקריאת סיפור יש דו שיח בין הטקסט הכתוב ובין הטקסט הווירטואלי של הכותב, סליחה, של הקורא. נראה לי שפיתוח חשיבה נרטיבית בצד חשיבה פרדיגמטית חשוב במיוחד בהוראת תורה שבעל פה ומחשבת חז"ל. התלמוד מכיל בתוכו שתי צורות של כתיבה שמעורבות זו בזו. האחת דרך ההלכה, המסע ומתן בתוך הסוגיה שבנוי על ביסוס לוגי ופורמלי, השנייה דרך האגדה, הסיפור. יתרה מזו, התורה שבעל פה, על פי טיבה, היא ספרות פלורליסטית, מרובדת, נתונה לפרשנות מתחדשת. כל טקסט בספרות הזאת יוצר דיאלוג עם הטקסט הקדום לו. כל טקסט של חז"ל משוחח עם הטקסטים הקודמים לו, קורא אותם מחדש, עורך טרנספורמציה, קורא כותב, ומתרגם אותם לזמנו, למקומו ולמשמעות שהוא רוצה להעניק לו. כך קורא הדרשן את המקרא, כך קורא התלמוד את המשנה, כך קורא הפוסק את התלמוד, כך המשיב בשו"ת קורא את כל הספרות שקדמה לו ומתרגם אותה לזמנו, לתפיסתו ולבעיה הניצבת בפניו. אם כך, פיתוח שתי הצורות החשיבה הם כוח אימננטי. השינוי, אם כך, צריך להיות בדרך ההוראה. יש לפתח קריאה דיאלוגית, לפתח חשיבה נרטיבית, להעצים את הלומד כמי שרשאי לעצב לעצמו עמדה שיפוטית כלפי הערכים והמסרים של הטקסט. לפתח קריאה רפלקטיבית, מודעות לרבדים השונים של הטקסט, מודעות לרבדים החתרניים של הטקסט, תוך מתן לגיטימציה ליצירת רובד עצמאי. יחד עם זאת, אין להזניח כמובן את החשיבה הלוגית. יש לעשות זאת כלפי כל טקסט בפני עצמו, על פי סוגו, וכמובן בסופו של דבר לגבי כל הנושא כולו.
אם התלמיד ישתכנע שבנושאים המעסיקים אותו יש בספרות חז"ל יסודות שמדברים אליו, אם השקפת עולמו באותם דברים תתעצב על פי מקורות תרבותו, עשינו מעשה חינוכי תרבותי. אני חשבתי להדגים כאן על ידי שתי דוגמאות. אני אדגים רק בדוגמה אחת. מטרונה אחת, סיפור. מטרונה אחת שאלה את רבי יוסי בן חלפתא, אמרה לו, לכמה ימים ברא הקדוש ברוך הוא את עולמו? אמר לה, לשישה ימים. דכתיב, כי ששת ימים עשה הקדוש ברוך הוא את השמיים ואת הארץ. אמרה לו, מכאן ואילך מה יושב ועושה? אמר לה, יושב ומזווג זיווגים, שלא יעלה על דעתכם שהוא מוריד גשמים ושולח ברקים ואחרי לצונמי, מה שהוא עושה, יושב ומזווג זיווגים. ביתו של פלוני לפלוני, אשתו של פלוני לפלוני, ממונו של פלוני לפלוני. כבר אני רוצה להעיר לפני ש... כבר יש כאן איזה רמז סמוי, נראה לי. ביתו של פלוני לפלוני, שהקדוש ברוך הוא מזווג זיווגים, זה בסדר גמור. ממונו של פלוני לפלוני הוא בעייתי כאן, איך, מה העניין הממון לכל העניין הזה, אבל בואו נניח שהוא גם בנישואים עובר ממון בנדוניה וכולי, אולי זה. אשתו של פלוני לפלוני, וכי אשתו של מישהו יכולה גם להיות אשתו של מישהו אחר? אז קודם צריך באיזשהו אופן להיפטר מהבעל הראשון. אז אם מדובר על אלמנות, אז בוודאי זה חלקו של הקדוש ברוך הוא, אבל אולי כבר יש רמז גם לגירושים. למרות שהקדוש ברוך הוא יושב ומזווג זיווגים. אמרה לו, כמה, זאת אומרת, היא שמעה, אמרה לו, כמה עבדים ושפחות יש לי, ולשעה קלה אני מזווגתם. אמר לה, אם קלה היא בעינייך, קשה היא לפני המקום כקריאת ים סוף. דכתיב אלוהים מושיב יחידים ביתר וכו'. הלך לו רבי יוסי בן חלפתא לביתו. כמו שאתם רואים, הוא הלך לביתו, לא היא הלכה לביתה. מה עשתה? שלחה והביאה 1,000 עבדים ו1,000 שפחות והעמידה אותן שורות שורות. אמרה להם, פלוני יסב פלוניתה, פלונית יסב פלן, סדרה אותם בשני תורים, אמרה, מספר 1 לכאן, מספר 2 לכאן, וכולי. בבוקר באו אליה, זה פרוע ראשו, וזה שבורה ידה, וזה שבורה רגלה, זה אמר, לית אנה בהי הדה, וזו אמרה, לית אנה בהי הדה. קיצור, בבוקר הסתבר סמתוך השלמה. שלחה ואמרה לו, יפה היא תורתכם, נאה ומשובחת. אמר לה, לא כך אמרתי לך. אם קלה היא בעינייך, קשה היא לפני המקום, כקריאת ים סוף. עד כאן אני לא אמשיך יותר. על מה מספר לנו הסיפור הזה? האם הוא מספר לנו על, האם יש כאן ויכוח תיאולוגי? בין, במקרה הזה, גוי ויהודי, היא שואלת אותו, מה עושה הקדוש ברוך הוא? הוא עונה לה. ואם כן, מה הוא בעצם עונה לה? האם הוא מתחמק מתשובה תיאולוגית בתשובה בענייני זוגיות? ואם כן, למה? האם בגלל שהיא אישה? האם בגלל שהיא גויה? מה זה אומר עלינו כציבור חילוני בחיבור הזה, בוויכוחים תיאולוגיים, אם אנחנו מנהלים או לא מנהלים? אבל בואו נניח שזה לא ויכוח תיאולוגי, וגם זאת דרך יותר לקרוא את זה, אלא זה באמת איזשהו דיו שיח על, על זוגיות. האם מה שמשותף להם, גם למטרונה וגם לרבי יוסי הגלילי, זה איזושהי ראייה פסימית של הנישואים. נישואים זה דבר קשה, כקריאת ים סוף.
וזה לא משנה אם הקדוש ברוך הוא מזווג זיווגים, או מטרונה באיזה חוסר ידע שאפילו שדכן מתחיל לא היה עושה אותו, בסוף יש בכי ויש דמעות ויש צער ויש כל מיני דברים כאלה. אוקיי, אני רואה את הפתק. ואולי יש כאן בכלל ראייה אופטימית של הנישואים. הם אומנם קשים כקריאת ים סוף, הם עולם קשה להחזיק אותם כקריאת ים סוף, אבל אולי גם שווה. אם הקדוש ברוך הוא מתאמץ, אולי גם כדאי לנו להתאמץ. אולי יש איזה קסם בהתאהבות שאנחנו לא כל כך מבינים אותו. בהתאהבות, בשמירת הזוגיות, בקפדנות על שמירת הזוגיות. ואולי הסיפה של דבריי הייתה הקריאה שלי עם ניסיון החיים שלי, מבין הזוג שלי שיחיה ויהיה בריא, והשפרטית שלי לגמרי. מה שרציתי לומר הוא, בני נוער בגיל ההתבגרות עוסקים בבחירת בן זוג. בינתיים לא לחיים. בינתיים לשעה קלה, בינתיים לזמן קצר. הם מתאהבים, הם עוברים חוויות של קבלה ודחייה. זה מאוד מעניין אותם. החיבור שלהם לכאן יהיה מאוד קרוב, מאוד מיהודי, אם נלמד אותם גם לקרוא קריאה דיאלוגית. אם סיפור מסוג זה יהיה בתרמיל שלהם, יהיה חלק מעיצוב העולם שלהם, אז עשינו עבודה על אהבה וזוגיות ובחירת בן זוג גם בעתיד. יבינו שיש מה לתרבות היהודית שלהם לומר להם, עשינו עבודה חינוכית אמיתית. אני במשפט הסיום. לא די נראה לי במרכיבים החשובים האלה שלא עד הסוף הספקתי להדגים אותם. גם תוכנית לימודים טובה, גם חומרי למידה טובים, גם הכשרת מורים ראויה, כל אלה ישפרו את ההוראה, יגבירו את מספר הלומדים, אבל עדיין לא נגיע אל אותו מקום חשוב שתרסה התרבות הזאת בציבור היהודי. אם חפצי חיים אנחנו, אם רצוננו להגיע באמת לתרבות יהודית, חיה, נושמת, תוססת, במדינת ישראל, שמדברת אל כל הציבור, גם הדתי, גם המסורתי, גם המגדיר את עצמו כחילוני, אם רצוננו להחזיר את התרבות האלפה הזאת, שיונקת מעבר ופונה אל העתיד, אין לנו ברירה אלא לענות לקולות היוצאים מהשטח, לוודא שיהיה מקום של כבוד לספרות הזאת בכל תוכניות הליבה, בכל שכבות הגיל, ואף לצרפו למקצועות שיש בהם חובת בחינת בגרות. תודה. רק כשיושבים פה רואים כמה ארוכות הן הדקות הקטנות האלה. אני מזמינה, תודה רבה לדוקטור חגית נור, ואני מזמינה את צילה מירון אילן, מחשבת ישראל, בבקשה. שלום לכם. במבוא לתוכנית הלימודים במחשבת ישראל לחטיבה העליונה שאושרה בתשעים סמך, נכתב בין היתר. דוח ועדת שנהר ממליץ שמקצועות היהדות הנלמדים בבתי הספר הכלליים, התחלת ציטוט מדוח שנהר, לא רק יציגו את העבר, אלא יתרמו להתמודדות, למעורבות ולבניין השקפת עולם. סוף ציטוט מדוח שנהר, המשך ציטוט מהתוכנית שלנו. ההיכרות עם המגוון הרחב של השקפות העולם שנוסחו ואומצו במסגרת מחשבת ישראל לדורותיה, מהווה נקודת מוצא מכרעת לעיצוב השקפת עולמם של התלמידים. התכנים מספקים כלים להתמודדות ביקורתית, וההוגים משמשים מופת לגיבוש השקפת עולם שיטתית ומנומקת. כך שמחשבת ישראל למעשה היא תולדה ישירה, התוכנית החדשה שלנו לחמש היחידות לימוד, תולדה ישירה בעצם של דוח שנהר. אני יכולה אפילו לאפיין אותה בקריאה חזקה מהשטח של מנהלים שביקשו מאיתנו לתגבר את מחשבת ישראל משתי יחידות לימוד לחמש יחידות לימוד. הערה בסוגריים, בעבר
לא היה מקצוע מחשבת ישראל, הוא היה יחידה חמישית של המקצוע תורה שבעל פה, וגם אז היא הייתה אחת האופציות. אני רוצה לאפיין בכמה מילים כדי לשתף אתכם במה היא מחשבת ישראל במערכת החינוך. מחשבת ישראל מהווה תשתית לכל ענפי היצירה התרבותית היהודית. מחשבת ישראל היא פרי הניסיון המתמשך של הוגים יהודים לפרש מחדש את היסודות העיוניים של המסורת והתרבות היהודית ולהתמודד עם האתגרים שהיא מציבה בפני כל דור ודור. במסגרת לימודי מחשבת ישראל מוצא מכלול התרבות היהודית לגווניה, מקורותיה וזרמיה. מחשבת ישראל כוללת היבטים הגותיים ורעיוניים העולים מתוך רבדים שונים של ספרות העיון היהודית לדורותיה, ממחשבת המקרא, דרך מחשבת חז"ל, הפילוסופיה של ימי הביניים, ספרות הקבלה והחסידות, הגות העת החדשה ועד ימינו אלה, ההגות העכשווית. השיח העצור בספרות זו עוסק בהתבוננות של יהודים על נושאים קיומיים, עיוניים, מוסריים, ערכיים ולאומיים ובהתמודדות עמם. מחשבת ישראל מקפלת בתוכה עולם רב אנפין מרתק שיש בו גישות שונות, ויכוחים, דברי התלבטות ודברי חזון. אלה מובאים כשיח תרבותי בין הוגים, בין דורות ובין לומדים לבין יצירות תרבותם. מחשבת ישראל מתבטאת בסוגות ספרותיות שונות שנוצקו בדפוסים לשוניים וצורניים המיוחדים לבני הזמן והמקום ולזרמי המחשבה השונים. כגון היצירה הדרשנית והפרשנית, העיון הפילוסופי, ההתבוננות המיסטית, הספרות העברית החדשה. אני רוצה להראות לכם ממש קמצוץ מתוך תקליטור שהוכן על בסיס תוכנית הלימודים שלנו. הוא לא אחד לאחד תוכנית הלימודים, אך יש בו כמה עקרונות שכמובן נובעים מתוך תוכנית הלימודים. יכול לשבת, לא מוכן. כן, סלחון. טוב, אני אתחיל מציר זמן. אתם רואים שיש כאן הרבה מאוד תכנים, גם לגבי המבנה, גם לגבי הצורה, התכנים וכולי. אני רוצה בכמה מילים שאני מקווה שנצליח דרך התקליטור הזה לגבש את עיקרי התוכנית. קודם כל בואו נראה את ציר הזמן. אמרנו שמרחב הפעולה הכרונולוגי של מחשבת ישראל מתפרס על פני כל התקופות. אנחנו רואים כאן הדגמה של טקסטים מן העת העתיקה, ספרות חז"ל, פילוסופיה יוונית, ימי ביניים, העת החדשה, אני יודעת שאני מזפזפת. ממילא גם אין אפשרות אגב מכאן להגיע לטקסטים עצמם. חשוב לי להראות שיש טקסטים רבים של העת החדשה וטקסטים רבים מן התרבות הכללית. אגב, בוגר 5 יחידות לימוד לא אמור לדעת את כל הטקסטים שכאן כמובן, אבל זה היה מרחב הפעולה שלנו כשבנינו תוכנית הלימודים. אני רוצה לראות את המטרות, ואני אומר מראש, אני הכנתי כמה מילים על כל מטרה, אבל בגלל קוצר הזמן אני פשוט אדגים אותם. הוא הקניית כלים לעיצוב השקפת עולם פלורליסטית וסובלנית כבני אדם, כיהודים וכישראלים. כיצד משיגה התוכנית יעד זה? לימוד בלתי אמצעי של מקורות מארון הספרים היהודי, מפגש עם פלורליות של עמדות ורעיונות במחשבה היהודית, הדגשת הדינמיות והשינוי בצד האחדות והרציפות בזהות היהודית לדורותיה, ועידוד התלמידים לנטילת חלק פעיל בהמשך יצירת התרבות היהודית, פרשנות אישית, קיום דיאלוג, חשיבה ביקורתית, נקיטת עמדה. עוד 4. הדגשת הרלוונטיות של הנושאים הנלמדים לחיי התלמידים בגילאים השונים. בירור מעמיק של מרכיבי הזהות היהודית בארץ ובתפוצות. הצבעה על יחסי הגומלין בין התרבות היהודית לתרבות הכללית ופיתוח דרכי חשיבה מקטגוריות שונות. חשיבה לוגית ביקורתית, חשיבה יצירתית,
חשיבה רפלקטיבית. אם שמתם לב, המושגים, מונחים, המטרות המרכזיות מודגשות כאן באדום, ואני חושבת שעל כל אחת מהן ניתן היה לדבר על הקשר הישיר שלה, על מה שנאמר בדוח שנער, וכאמור הכנתי, אבל אולי יותר מאוחר בשאלות. למעשה התוכנית עצמה, המבנה של התוכנית עצמה הוא מבנה תמטי. התוכנית בנויה על פי חמישה צירי דעת. אני רוצה לומר מילים ספורות לגבי כל ציר וציר, בסוף נלד. אבל לגבי תפיסת האדם אני אומר דווקא בסוף, כי עליו אני רוצה להראות לכם עוד כמה הדגמות. ניגש קודם כל להיסטוריה בראי ההגות היהודית. ציר זה עוסק בעיון במשמעותה של ההיסטוריה. ההיסטוריה היא תחום שבו מתגלה האל קורא הדורות מראש אל עם ישראל, ובו מתגלה המעמד הייחודי שיש לעם ישראל בתולדות האנושות. תבנית החשיבה ההיסטורית הוא החטא, הסירוב לצו האלוהי, העונש, החורבן והגלות, התשובה והגאולה. הדיון בגלות וגאולה מעסיק הרבה את ההגות היהודית בכל הדורות עד זמננו ממש. בסוף המאה ה-18 ובראשית ה-19, בעקבות צמיחתו של מדע ההיסטוריה, החל החקר המדעי לברר את הסיבות הריאליות של השתלשלות המאורעות. בתודעה ההיסטורית היהודית של זמננו נאבקות ביניהן שתי השקפות, זו המדעית החילונית וזו הדתית המסורתית. הנושאים העיקריים בהם עוסק ציר זה, בחירת ישראל והחוקיות המיוחדת השולטת בתולדותיו על פי התפיסה המסורתית, חיוב העלייה לארץ ישראל מול חיוב הגלות, אופי הגאולה, משבר התודעה ההיסטורית בזמן החדש ושיקומה, לאומיות וציונות, והפוסט-לאומיות כאלטרנטיבה לזהות יהודית מסורתית. בואו נגיע לציר הדעת הבא, החוויה הדתית ותפיסות שונות של האל. ציר זה עוסק בסוגיית האמונה, יחסי האל והאדם. השאלות הנגזרות, כיצד תופס האדם את אלוהים? מהם הדרכים להשגתו? האם ניתן להוכיח את קיומו של האל באמצעים לוגיים? האם אפשר להאמין באל מופשט? מדוע האמונה נזקקת להמחשת האל? מהי חוויה דתית? מה משמעותה של המיסטיקה למאמין? הציר כולל גם לימוד סוגיה בתחום ביקורת הדת בהגות העת החדשה. ציר הדת הבא נקרא הלכה, חוק ומוסר. הלכה כמרכיב בולט ומרכזי של היהדות. ההלכה קובעת מערכת של נורמות האמורות לעצב את התודעה הרוחנית של האדם היהודי לפרטי פרטיה בתחום שבין אדם למקום, ולארגן את המרקם המסועף של יחסים חברתיים בתחום שבין אדם לחברו. העיסוק במשמעות ההלכה ובטעמה, במקורות הסמכות שלה ובדימוי האל העולה ממנה, מהווה פרק מרכזי בתולדות המחשבה היהודית. זרמים שונים בפילוסופיה המודרנית, כמו הדגשת האוטונומיות או הדגשת הספונטניות והביטוי העצמי של היחיד, גרמו להתעוררות שאלות חדשות אודות ההלכה ומשמעותה. וציר הדעת האחרון, לפני שנגיע לראשון, הוא ציר שמבחינתנו הוא מכליל, הוא אינטגרטיבי, הוא מאפשר מבט רפלקטיבי בעצם על מחשבת ישראל כמכלול, הוא נקרא פרשנות, יצירה והמשכיות. באמצעותו יכולים התלמידים להשקיף בפרספקטיבה על תכני כל מה שנלמד לפני כן בצירים השונים. התרבות חיה משני מומנטים, מומנט של יצירתיות ומומנט של המשכיות. שני המומנטים האלה יוצרים דיאלקטיקה בלתי נמנעת. מתי יצירה מסוימת מאפשרת לתרבות המשך חיים בריאים, ומתי יצירה מסוימת מסמנת ניתוק והתרחקות מאותה תרבות. מה הם קנה המידה להבחנה זו? הוגי ישראל לדורותיהם העדיפו לפרש את מקורותיהם, ועל ידי כך להפיח בהם רוח חדשה, מבלי לנתק את הקשר שלהם עם מורשתם. הנושאים המרכזיים בציר זה יהיו האפשרויות של מדרש מודרני, הפרשנות כהמשכיות תרבותית או חריגה ממורשת, וזכותו של הפרשן לשוות לטקסט הקנוני משמעות על פי הבנתו. נדמה לי שגם חגית קודם הזכירה את הקול האישי שלה. אני ברשותכם רוצה לעבור לציר הדעת הראשון, תפיסת האדם בהגות היהודית. כאן אני ארצה להדגים משהו שכמובן קיים גם בכל אחד מהצירים האחרים. קודם כל, מהו אותו ציר דעת? ציר זה עוסק במקומו המיוחד של האדם בעולם והתכלית היהודה לו.
בתרבות המערבית שקדמה לראשית העת החדשה, נאבקו ביניהן שתי תפיסות יסוד מנוגדות. האחת, זו שמקורה בפילוסופיה היוונית, במאות הרביעית חמישית לפני הספירה, השנייה, התפיסה שבמקרא. שתיהן רואות את האדם כבעל מעמד מיוחד, אולם הן מפרשות ייחוד זה בדרכים שונות. בפילוסופיה היוונית, האדם נתפס כיצור רציונלי, ושלמותו העליונה היא בפעילות שכלית מתבוננת וחוקרת, ואילו בהגות המקראית ייחודו של האדם נובע מאותו נברא בצלם אלוהים. אם כן, ציר זה עוסק במשמעויות שניתנו, במשמעויות השונות מתקופת המקרא ועד ימינו אלה, שניתנו למעמדו של האדם בעולם, כולל פירושים, טוב, כבר אמרתי. אני רוצה להראות לכם מספר סוגיות שהן ממרכז עניינו של ציר הדת הזה. סליחה על הפסקת המוזיקה גם. אנחנו כמובן מרחיבים הרבה מאוד כל סוגיה וסוגיה, כמובן שבזמן הנתון עכשיו אני לא יכולה להמשיך את התהליך הזה. זאת הייתה רק טעימה. אני כן הייתי רוצה להדגים כמה מספרי הלימוד, ואחר כך גם להסביר איך תוכנית לימודים בית ספרית בעצם נבנית מתוך האינוונטר שלנו. באופן כללי, ספרי הלימוד במחשבת ישראל מתחלקים לשתי משפחות. משפחה אחת היא ספרים שבמרכזם סוגיה מסוימת, אסטרולוגיה מסוים, אלה ספרים, טוב, בעצם אתם רואים אותם במצגת, אז סליחה. כשבעצם הרעיון שלהם הוא להעמיק ולהרחיב משנתם של הוגים בסוגיה מסוימת, והם מובאים כיחידה אורגנית שלמה. כלומר, לא אקלקטיקה של משפט פה משפט שם, אלא בהחלט כיחידה ספרותית אורגנית. כדוגמה לכך, למשל הספר הזה שנקרא תרבות ישראל ותרבות עמים במשנתו של משה מנדלסון, דוגמה לכך האדם במשנתו של רב סעדיה גאון, דוגמה אחרת האדם האידיאלי במשנתו של הרמב״ם. משפחה שנייה ועוד. משפחה שנייה של ספרים, אלה הם ספרים בין תחומים, רב תחומים, שוב, איזשהו עיקרון, איזושהי מטרה שנגזרה באופן מאוד חזק מדוח שנהר, דיברו על זה כבר בעבר, אין טעם שאני אחזור, כשבעצם הספרים האלה פורסים קשת רחבה מאוד של הוגים ונושאים סביב סוגיות. דוגמה לכך, זה הספר, הוא בחרת בחיים שאני מיד אומר עליו כמה מילים, ודוגמה אחרת, זה ספר שכיוון שהוא לא יצא כש... ערכנו את המצגת, אז אני רק יכולה להראות אותו כאן. הוא נקרא מעגלי שייכות, זהות יהודית בעולם משתנה, שהוציא אותו מכון הרטמן, נכון? אני תכף אראה גם אותו, תודה. דוגמה אחרת, שוב ספר שעומד לצאת לאור, יקרא את שאהבה נפשי, דיברנו קודם על זוגיות. הוא עוסק במוטיבים שונים שנמצאים בחיי בני זוג, והעתקה שלהם לתחום שבין אדם לאלוהיו. נושא אחר, נושא של צדק חברתי ועוד ועוד. אני רוצה לומר שתי מילים על זוכרת בחיים. זה הספר. זהו ספר דילמטי, בעצם הכריכה שלו נמצאת כאן. זהו ספר דילמטי שהוא בין יחידת לימוד אחת, שמציב שאלות בסוגיית חיי אדם.
סוגיות כמו דמו של מי אדום יותר, חיים מול חיים, חיי מי קודמים, חייך או חיי חברך, חיי רבים מול חיי יחיד, לא תעמוד על דם רעך, האם חלה על אדם חובה לסכן את עצמו כדי להציל את חברו? מה ערך חיי אדם מחוסר הכרה? במצב של סכנה, חיי מי קודמים, חיי האם או חיי העובר, סוגיה של חירוף נפש, המתות חסד ועוד ועוד. דילמות אלה נדונות בשמונה פרקי הספר, כשבמרכזן נמצא המקור היהודי שאותו חייבים ללמד, הוא גם נמצא באותיות אחרות והוא מנוקד, וסביבו דילמות מ-12 תחומים אחרים שחובקים בעצם את הדילמות האלה, כמו אתיקה ורפואה, חוק ומשפט, שוטים מתקופת השואה ועוד ועוד. והרעיון הבינתחומי כאן הוא שכל מורה, לאחר שהוא מלמד את המקור היהודי, הוא בעצם על פי נטייתו האישית מוזמן לקחת העתקה של דילמה לתחומים אחרים שקרובים לליבו. אנחנו איכשהו מנסים לאפיין את את המורים, ואנחנו גם עוקבים אחר מה שבאמת נראה להם יותר ומדבר יותר. יש כאן עוד כמה נקודות שהייתי מדגישה אותן, כמו למשל, דיברו הרבה גם אתמול וגם היום על רמת הידע. וזאת באמת שאלה, במחשבת ישראל היא אולי שאלה קשה במיוחד, משום ש... וואו, אני אשתדל, אני משתדלת. משום שאנחנו מדברים כאן באמת על איזושהי תשתית ידע מאוד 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 רחבה. ולכן אנחנו ניסינו בקמצוץ על כל ערך חוגי תקופה או מה שלא היה, לתת איזשהו ערך שהוא קצת יותר מ2-3 שורות, כדי לתת גם בידי המורה וגם בידי התלמיד, שלא תמיד יהיה תלוי במורה היודע שילמד אותו, איזשהו כלי שיאפשר לו לקרוא ולהתמצא לבד. חוץ מזה, אני לא אפתח כאן, אבל כל הטיפולים, ואנחנו דנו על זה הרבה בוועדה שלנו, של סוגיות, תמיד משלמים מחיר יקר על זה שהציר הכרונולוגי הוא לא נבנה בצורה מרובדת, וחייבים לטפל בדבר הזה. אנחנו כאן ניצאנו איזשהו ציר זמן במקביל לסוגיות, כדי שזה יהיה כלי בידי המורה לעשות עם זה בכיתה. הספר השני שרציתי רק להביא ממנו הוא אותו ספר שסיפרתי שהוא עוד, כריכתו עדיין לא קיימת כאן, מעגלי שייכות, כשבעצם הוא עוסק בלב ליבה של סוגיה שנהרית, ושוב אם אני שומעת נכון את מה שאמרו קודמיי גם היום וגם אתמול, דיברו על זהות יהודית, זהות יהודית. נקודת המוצא של הספר הזה היא שהשתייכות לעם היהודי איננה בעלת משמעות אחת ויחידה. כדי שהיא תהפך מנתון פורמלי לעניין קיומי, יש צורך בהתמודדות עמוקה עם הנושא. התוכנית מציעה 6 מעגלים שכל אחד מהם מציג היבט שונה של השתייכות לעם היהודי. המעגלים הם כלי מחשבה ליצירת שיח על משמעותה של הזהות היהודית. הם משקפים את ריבוי הפנים של הזהות היהודית בזמננו, תוצר מורכב של תהליכים היסטוריים וביוגרפיים. מעגלי השייכות הקיימים כאן הם מעגל המשפחה, מעגל ערכים ואורחות חיים, מעגל הזיכרון, מעגל המקום, מעגל האחריות ומעגל הייחודיות. 6 מעגלים אלה אינם באים להכריע בשאלה מיהו יהודי, אלא הם באים לעזור ללומד להגדיר את זיקתו האישית ליהדות. חומרים הנוספים, אני פשוט עכשיו אקצר, כי דרורה כבר בצדק אומרת לי די. אני רוצה להראות רק עוד שקף אחד שבעצם מראה את היישום, איך מתוך התכנים האלה בית הספר בעצם בונה לו את תוכנית הלימודים. וכאן אני חייבת לציין שכל תוכניות הלימודים שלנו הן תוכניות בית ספריות. מצד אחד קיימים חומרי למידה, קיימים במגוון נושאים כפי שהראיתי לכם, וכל אחד משוקלל כחצי יחידה, יחידה או 2 יחידות לימוד. יש אופציה אחרת שנמצאת כאן, שהיא מאגר נתון של טקסטים שקיימים בתוכנית הלימודים שלנו, ומורה יכול להרכיב לעצמו את תוכנית הלימודים מתוכם על פי כללים מאוד ברורים שלא ניכנס אליהם כרגע. ואנחנו גילינו שיש הרבה בתי ספר שמתחילים ללמד מחשבת ישראל ואומרים, אבל את הטקסט הזה כבר לימדנו וכאן כבר בנינו ופיתחנו, אנחנו רוצים לתת להם במה. זאת הזדמנות פז מבחינתנו של נקודת מוצא לבניית התוכנית, ואנחנו גם אותם הם מוזמנים לשלוח אלינו, ואנחנו אותם גם משקללים. אני אומר בקמצוץ, בתוך 5 יחידות שלנו, חוץ מ5 יחידות שהן פרופר מחשבת ישראל מתוך צירי הדת,
יש ביחידות רביעית חמישית הזדמנות לבתי ספר להציע שילובים, אבל השילובים האלה חייבים להיות אורגניים, זה לא צירוף של זה ועוד זה, אלא זה שמשולב בזה. אם אנחנו מדברים על תרבות היהודית בכלליותה, אז כמובן שהיא מורכבת מהרבה מאוד מרכיבים. יש בית ספר אחד שמדגיש את התרבות העברית המודרנית, ויש בית ספר אחר שמדגיש מנהיגות, ויש בית ספר אחר שמשלב עם פילוסופיה, ובית ספר אחר שמשלב עם אומנות ועם תקשורת וכו' וכו' וכו'. מילה על הכשרת מורים, יש כאן גם אנשים מהכשרת מורים, חשוב לי מאוד לומר. מאז פרסום דוח שנהר קמו תוכניות, אני בפירוש, משרד החינוך עודד, גם, אני עשיתי כאן רשימה כדי שאני לא אשכח, גם עודד תוכניות MA, אני אומרת עודד כספית, גם תוכניות MA באוניברסיטאות למורים שבאו עם BA מתחומים אחרים, חילק מלגות, יש לנו תוכניות, בוגרי מכון קרם, שמורים נפלאים שלומדים באופן אינטגרטיבי, בוגרי מכון הרטמן, תוכנית המורים להתחדשות לימודי היהדות, שבהחלט עשו שינוי דרמטי והובילו ומובילים עדיין, אני חושבת, זן גם חדש. יש לנו את רביבים מאוניברסיטה העברית, שהמחזור הראשון שסיים לפני שנה חויב כשני מקצועות חובה ללמוד מקרא ומחשבת ישראל. מהמחזור השני זה מקרא חובה והשאר חטיבות פתוחות, אבל לשמחתי בהחלט יש גם הרבה שלוקחים מחשבת ישראל. יש לנו תוכנית חדשה השנה שנקראת אופקים באוניברסיטת תל אביב, שמדגישה את התרבות היהודית המודרנית, התחילה השנה, אנחנו נחכה 3 שנים עד שהם יגיעו לשטח. יש מכללות אקדמיות ומכללות שעוד לא אקדמיות שבונות כל מיני תוכניות, ואני חייבת גם לציין שאנחנו בקשר עם מכון הרצוג, אפרופו דתיים חילוניים, מכון הרצוג באלון שבות, שהקים תוכנית מיוחדת להכשרת מורים במערכת הממלכתית, וכיוון שאנחנו רוצים שגם הם יקלטו אותנו, אז גם אנחנו קולטים אותם, ובהחלט מורים מצוינים. אני לא אדבר כאן על בית יציב, מצגת אחרונה. בשנים האחרונות, מאז שפורסמה תוכנית הלימודים המוגברת ל5 יחידות לימוד במחשבת ישראל, חלה התעוררות ותנופה משמעותית בלימודי מחשבת ישראל. עשרות בתי ספר בכל רחבי הארץ מלמדים את המקצוע בכיוונים ובדגשים שונים, על פי הדפוסים שנוצרו בזרמי המחשבה, לא אחזור אליהם. אנחנו מודדים את תלמידי ה5 יחידות לימוד להתנסות בכתיבות עבודות חקר, גם על זה אני לא ארחיב. רוצה להראות לכם איזשהו גרף, פה כמובן זה היה צריך להיות קו רציף. הגרף הזה האדום מציין את מספר בתי הספר שאנחנו היום בקשר איתם. עכשיו זה כולל גם את בתי הספר שניגשים לבגרות, וכולל גם בתי ספר שלומדים עכשיו ישראל לא לבגרות, כמקצוע שכבתי, כהכנה לנסיעה לפולין, כהכנה לקראת צה"ל, וחטיבות ביניים רבות שנמצאות איתנו בקשר. זה הנתון הזה, והראיתי כאן גם את אחוזי הגידול באדום. הקו הכחול מציין את אלה שמגישים לבחינות בגרות. כאן יש לי צפי שהשנה הזה יגדל ל-67. אנחנו בממוצע, כפי שאתם יכולים לראות, גדלים משנה לשנה. יש לכך הרבה מאוד גורמים שכמובן לא כאן המקום שאני אפרט אותם. זה גרף אחד. את הגרף השני אני דווקא לא אראה לכם, אני אדלג עליו. זה הגרף השלישי והאחרון, שהוצאתי פשוט ממחלקת הבחינות לגבי הציונים הממוצעים במחשבת ישראל. אנחנו עוקבים, זה שאחוז גדול מאוד עובר, אני חושבת שזה דבר די טריוויאלי. מ-55 אגב זה כבר ציון עובר, אז זה שעברו 98, 100% זה סביר. הציון הממוצע אפשר לומר הוא 80 לגבי כל היחידות. כאן זה פירוט של יחידות 1, 3 ו-5 כולל מיזם, שזאת אותה תוכנית ייחודית. מילים אחרונות, תרומתה החינוכית של מחשבת ישראל. אמרנו שלימוד מחשבת ישראל תורם לגיבוש הזהות האישית והלאומית כיהודים, כישראלים וכבני אדם. במציאות הישראלית, רבותיי, שבה בוגרי מערכת החינוך מתגייסים לצבא וצריכים לפנות מתנחלים או להרוס בתים, למלא פקודות בסוגיות מוסריות כבדות משקל, מתוך איזה עולם תרבותי שוקל החייל הצעיר שיקולים ומכריע הכרעות? מהו המרחב המטען התרבותי ממנו הוא בא? על מה הוא נשען? במציאות הישראלית שבה בוגרי מערכת החינוך נוסעים לגואה, כמשל, מהי משמעותה הקיומית והרוחנית של ארץ ישראל עבורם? מדוע אני חי כאן, ומה עם קשריי למקום הזה דווקא? במציאות החברתית המאופיינת בכיתוב חברתי, בחוסר סובלנות ובהיעדר הידברות,
מהו המצע התרבותי המשותף כדי לדון, להתווכח ולהתפלמס. רציתי לראות כאן דוגמה איך כל החוברות שלנו מתמודדות עם הסוגיות האלה, אבל אני לא אעשה את זה עכשיו. אין במחשבת ישראל נוסחת פלא ליישום ולביצוע משימות. יש בה התמודדות טקסטואלית החושפת רעיונות, פרשנויות, פולמוסים והתלבטויות בשאלות מסוג אלו. התמודדותו של הלומד עם סוגיות כגון אלו, ללא ספק, תרחיב דעתו, תסייע לו בגיבוש השקפת עולמו ונקיטת עמדתו בסוגיות אלה. אנו כבר עדים להתפתחויות אישיות אצל בוגרי מחשבת ישראל, ומקווים שלכל בוגר יהיה לימוד זה בצידתו. עשור לשנהר, ועדיין מחשבת ישראל איננה מקצוע חובה ואיננה צידה הכרחית לכל לומד, לצערנו. סיימתי. תודה. אני מודה לצילה ומתנצלת. כנראה שכולנו בכל זאת מאותו הכפר ואולי גם מאותו הקיבוץ, וגם אני עם יהודה עמיחי. אני לא הייתי אחד מששת המיליונים, ומה משך חיי? אני לא הייתי אחד מששת המיליונים שבאתו בשואה, ולא הייתי אפילו בין הניצולים, ולא הייתי אחד בין השישים ריבו שיצאו ממצרים, אבל הגעתי לארץ המובטחת מן הים. אני לא הייתי בין כל אלה, אבל האש והאשן נשארו בי, ועמודי אש ועמודי אשן מראים לי את הדרך בלילה וביום. ההיסטוריה היהודית וההיסטוריה העולמית תוכנות אותי ביניהן, לפעמים עד דוק, כשתי אבני ריחיים, ושנת השמש ושנת הירח מקבילות זו את זו, או מפגרות זו אחר זו, וקופצות, ונותנות תנועה מתמדת לחיי, ואני לפעמים נופל ברווח שביניהם להתחבא בו או לשקוע. אני לא הייתי במקומות שלא הייתי בהם, ולא אהיה, אבל החול אשר על שפת הים, אין סוף גרגיריו, הם החול שעליו אהבתי באכזיב ובקיסריה. פרטתי את שנות חיי לשעות, את השעות לדקות, ולשניות, ולחלקי שניות. הן הכוכבים שמעליי, אשר לא יספרו. ומה משך חיי? אני כמו אחד שיצא ממצרים, וים סוף נבקע לשניים, ואני עובר בחרבה, ושתי חומות מים מימיני ומשמאלי. מאחוריי חיל פרעה ופרשיו, ולפניי המדבר, ואולי הארץ המובטחת. זה משך חיי. זה משך חייו וחיינו. אנו מהלכים בין ההיסטוריה היהודית לבין ההיסטוריה העולמית, בין תולדות עם ישראל ותרבותו לבין תולדות העמים ותרבותם, בין ערכי היהדות לבין ערכים אוניברסליים. וכך מנסים לעצב את תלמידינו ולהכשירם לחייהם כבוגרים בעלי זהות יהודית וישראלית, מנסים לחברם אל החברה וללאום כישראלים, כיהודים וכבני אדם. והדבר מאוד לא קל. לקראת שנת הלימודים תשס"ד פורסמה תוכנית לימודים חדשה בתנ"ך, שנכתבה בעקבות דוח ועדת שנהר ובהתאם להמלצותיה. 4.5 שנים שקדו על הכנת התוכנית. התוכנית מאמצת את גישת ועדת שנהר ללימודי היהדות, ורואה את התנ"ך כחלק מן הלימודים ההומניסטיים, מנחילי תרבות וערכים, המעניקים כלים לבניית השקפת עולם וזהות יהודית וישראלית. התנ"ך נלמד בזיקה לתרבות העולם, בתהליך המבוסס על לימוד, דו-שיח וביקורת. ריבוי הדעות הבא לידי ביטוי בתנ"ך מאפשר הרחבת הדעת ודיון מעמיק בשאלות היחיד והציבור. התנ"ך הוא המורשת התרבותית היסטורית של עם ישראל והתשתית לזהותו התרבותית היהודית. הוא אב לספרות בית שני, לספרות חז"ל בהלכה ובהגדה, לפיוט הארץ ישראלי הקדום המיוסד עליו, לשירת הקודש והחול שבימי הביניים, ולספרות בעת החדשה, יהודה עמיחי, ביאליק, שי עגנון, משה שמיר, נתן זך, מאיר שלו. אנו מאמצים את דבריו של פרופסור זקוביץ', יושב ראש ועדת המקצוע שלנו, שאומר כי עם ישראל צריך למתן תורה שני, מתן תורה של הקנון שבלב, של קבלת התורה מרצון, של שיבה אל נחלתנו משכבר הימים, אל ארון הספרים היהודי. מתוך כל אלו, ומתוך ההכרה כי התנ"ך על ריבוי הפנים שבו, הוא מרכיב מרכזי במכנה המשותף התרבותי לכל עם ישראל לדורותיו, נגזרו מטרות תוכנית הלימודים, עקרונותיה ותכני הלימוד שבה. על המורים לתנ"ך במערכת החינוך
מגיל הגן ועד כיתה י"ב, להתייחס אל המטרות על פי גיל התלמידים, כישוריהם ויכולותיהם, מתוך רצון ליצור הוראה חווייתית, אינטלקטואלית, משמעותית. שמעתי קודם שהידע חשוב, אבל חשוב פחות. ואני חושבת שהידע חשוב מאוד. אני רוצה שתלמידים ידעו. דיבר אודי, נדמה לי, קודם, בשבחו של הידע. רק אחרי שידעו, ידעו לבחור, לחשוב, לעשות חיבורים, לבנות את השקפת העולם. בלי ידע אין דיאלוג. בלי שידעו, בלי שיכירו, אין המשך. אני רוצה להציג עכשיו את מטרות תוכנית הלימודים שלנו כפי שהן כתובות בתוכנית עצמה. אלה המטרות, תראו אותן עכשיו במצגת. מטרה ראשונה, ידיעת המסופר במקרא. הכרת התפיסות הקיימות בו על ראשית העולם והאנושות ועל הקורות עם ישראל למין תקופת האבות ועד לשיבת ציון. יצירת מודעות לאופיו של המקרא כמייצג מגוון של אמונות ודעות במורשת ישראל. טיפוח היכולת להתמודד עם ריבוי דעות ועם ערכים משתנים במקרא. אני לא אפרט על המטרות, אני פשוט אקרא אותם כי אנחנו צריכים לסגור את פער הזמן. הכרת החברה המקראית, תרבותה וזיקתה לתרבויות המזרח הקדום. הבנת מקומה של ארץ ישראל בספרות המקרא. הכרת אתריה, נופיה ועולם החי והצומח שבה, והבנת הזיקה שבין העם לארצו. הכרת סוגות בספרות המקרא, דרכי עיצובן ותרומתן להבעת מסריה. פיתוח מיומנויות הנדרשות לעיון עצמאי במקרא ולהבנת הכתוב על משמעויותיו. מטרה אחרונה, הכרת חשיבותו של המקרא בהתפתחות התרבות היהודית, הישראלית והכללית. אלו המטרות. אם כן, תוכנית עם מטרות, שאנחנו, כדי לממש את המטרות, חושבים על איך אנחנו מיישמים אותן. ואם כן, שתי דרכים בחרנו כדי ליישם את המטרות שלנו. האחת מהן היא בגיוון דרכי ההוראה, בהשארת תחום התוכן הנלמד בצורה משמעותית, בהוראה רב-תחומית ובפיתוח חשיבה ביקורתית וחידוד עמדות ערכיות. הדרך השנייה שלנו ביישום המטרות היא בהפקת חומרי עזר להוראה, חומרים מגוונים נדבר עליהם. אני אלך עכשיו אספר לכם את הדרכים שלנו בגיוון דרכי ההוראה ובהשארת תחום התוכן, מה אנחנו עושים במערכת החינוך. אחד, בנינו מערך הדרכה מקצועי לבתי הספר היסודיים והעל יסודיים. 15 השתלמויות שונות בפריסה ארצית במחוזות השונים וימי עיון כדי להטמיע את הרציונל ומטרות תוכנית הלימודים החדשה וכדי לסייע בעיבוד תכני ההוראה. קבענו מדריכה ארצית להוראת התנ"ך בבית הספר היסודי, הפועלת מול מדריכות ומורים במחוזות השונים, ומדריכה ארצית אחראית על ההדרכה בבית הספר העל-יסודי השש-שנתי. אנו מקיימים, זו השנה השישית, קורסים למורים מובילים בתנ"ך בבית יציב, קורסים הבנויים על שילוב של הוראת התנ"ך ומקצועות היהדות באמצעות הוראה רב-תחומית. בכל קורס משתתפים כ-35 מורים. בשנים האחרונות קיימנו בבית יציב קורסים משותפים למורי התנ"ך והספרות, תנ"ך בהיבט של חומרים מתחום הספרות וספרות בהיבט מקראי. אנו מקיימים קורסים בבית יציב למורים לתנ"ך בבתי הספר היסודיים והתיכוניים, להעשרת תחום הידע של המורים, להתנסות בהוראה מגוונת ומעניינת, לשילוב הוראה בינתחומית ולמען יצירת מפגש פורה ומאתגר בין מורים מבתי ספר שונים. בתוכנית הלימודים לבית הספר היסודי והעל יסודי שילבנו הוראת תנ"ך בהיבטים של אומנות חזותית, ציור, צילום ופיסול, ושל ספרות, ארכיאולוגיה ומדרש. הדבר מחייב עבודת צוות משותפת של מורים למקצועות השונים בחדרי המורים, לימוד, ייעוץ והכוונה, ואכן ניצנים כבר נראים בשטח. אפשרנו בחירה למורה לתנ"ך לפי העדפותיו מתוך היצעה של יחידות לימוד וקטעי הרחבה והעמקה רב-גוניים, אך השארנו בסיס ידע משותף מחייב כדי שתיווצר קרקע לדיאלוג ולתחושת השייכות.
ביצענו לימודי תנ"ך מוגבר, שבחלקו ביחידת הלימוד החמישית תתאפשר בניית תוכנית ערכית רב-תחומית על ידי בית הספר על פי בחירתו. נושאים כדוגמה, עקדת יצחק במקרא, בספרות הביתה המקראית ובאומנות, האישה ביצירה המקראית, בסיפור, בשירה, בספרות החוכמה ובספרות המדרשית, דיני משפחה ואישות במקרא, במזרח הקדום ובספרות ההלכה, המקרא ומגילות מודבר יהודה, דמותו של אליהו הנביא במקרא, בספרות חז"ל ובהגות היהודית, רעיונות דמוקרטיים במקרא ובספרות חז"ל ובהגות היהודית, סיפור דוד ובת שבע במקרא ובראי הספרות המודרנית, ממצאים ארכיאולוגיים בירושלים וזיקתם למקרא, ועוד כהנה וכהנה נושאים, אמנם לא בהמון בתי ספר, זה לא משהו מאוד גורף, למרות שאנחנו מאמינים שבסופו של דבר נגיע לזה עם הכל. כרגע מדובר פחות או יותר ב-50 בתי ספר שלומדים בתוכנית מוגברת. בנינו תוכנית יחידת לימוד חמישית בשיתוף עם מפמ"ר מחול. תלמידות, תלמידים, יוכלו ללמוד תנ"ך מורחב ולשלב מחול בנושא מקראי שילווה בעבודה תיאורטית באותו הנושא. בתוכנית הלימודים שנהגה עד היום, אפשרנו לבתי ספר לחבר תוכנית לימודים ייחודית, רב-תחומית, לפרק אחד מתוך 4 פרקי בחינת הבגרות, פרק שדן בסוגיה מקראית מנקודת מבט מדעית ביקורתית באמצעות מאמרי מחקר. במסגרת תוכנית זו, נושא מסכם ייחודי, עבדו כ-40 בתי ספר. אנו מציגים את התנ"ך כדיאלוג בין חוגים חברתיים רעיוניים שונים ומחנכים לתרבות המחלוקת, להכרת השונה, לחשיבה ביקורתית, לקבלה, לדחייה ולפשרה. אנו מקווים כי כל אלו יהפכו לחלק מעולם הידע, הרגש והערכים של התלמיד. בהשתלמויות למורים אנו מקיימים דיוני דילמות ערכיות. במשך שנתיים קיימנו השתלמות למורים לתנ"ך שנקראה מיקוד ערכי ודנה בדילמות מוסריות. אנו ממשיכים בנושא זה בהשתלמויות במחוזות השונים על ציר תוכנית הלימודים, ניתוח טקסט מקראי, זיהוי דילמה מוסרית, הצעת חשיבה אלטרנטיבית ושיפוט לאור סיטואציה נתונה במסגרת הטקסט. בעזרת דיוני דילמה אנו מנסים לעורר תלמיד לחדד עמדות מוסריות שתהיינה לחלק מעולמו המוסרי, ערכי, ותסיינה לבניית השקפת עולמו כאדם. אנו שוקדים על יצירת מאגר של מעוררי עניין, כפי שקראנו להם, מתוך העיתונות, השירה, הסיפורת, ליחידות הלימוד השונות בתנ"ך, כדי להניע תלמידים בתחום המוכר להם וממנו לצאת ליחידות הלימוד. למידה חוץ-כיתתית. בהשתלמויות ובהדרכות בבתי הספר נחשפים המורים לביקור במוזיאונים, לטיולים עם התנ"ך, לפעילויות המוצעות על ידי רשות הטבע והגנים הלאומיים, במטרה להעשיר את הלמידה בכיתה. אנו מעודדים כתיבת עבודות גמר בנושאים רב-תחומיים, תנ"ך ומקצועות נלווים. אנו שותפים לחידון התנ"ך, מנסים להתאים את הדגשיו ונושאיו לאוכלוסיית החינוך הממלכתי, וגם כאן אנחנו רואים איזושהי פריצת דרך, אמנם קלה, אנחנו פנינו אל העתיד. אנו מעודדים ומקיימים מפגשי הורים, מורים, תלמידים בנושאים מקראיים בבתי הספר. מפגשים כאלה כבר החלו. כך למשל בחולון התקיים רק עכשיו, שבוע שעבר, מפגש בנושא אהבה בתנ"ך ותנ"ך באהבה. בתי ספר אחרים הולכים בעקבותיהם ומחקים את הדגם. אנו מחייבים מורים ותלמידים בקריאה רהוטה בתנ"ך. אנחנו מאמינים שאי ידיעת הקריאה מהווה חיץ ומרחיקה את התלמיד מהספר. בכל שיעור תנ"ך, תלמידים ומורים חייבים לקרוא מתוך ספר התנ"ך. אנו מכינים, זה נשמע לכם בוודאי כל כך בנאלי, אבל לא. אנו מכינים מאגר של ניבים וביטויים לשינון לתלמידי בתי הספר העל יסודיים. בבתי הספר היסודיים שזורים הניבים והביטויים לשינוי בתוך תוכנית הלימודים. זה באשר לחלק א' של היישום, להשארת תחום התוכן, וכמה מילים על הפקת חומרי עזר להוראה. תוכנית הלימודים החדשה משמשת כמנוף לפיתוחם של חומרי למידה שונים, מגוונים. הפיקוח על הוראת התנ"ך מוציא כתב עת שנקרא על הפרק, כתב עת מקצועי הכולל מאמרי מחקר וניתוחים ספרותיים עיוניים, מיועד למורים לתנ"ך ולפרחי הוראה. שנת תשס"ה היא שנת העשור להוצאת כתב עת זה, 2 כתבי עת בשנה אנחנו מוציאים. תקליטורים,
ספרות מקצועית כתובה, אתרי מחשב, גשר מפעלים חינוכיים, מתח בסיוע קרן אביחי, וגורמים נוספים פרטיים מחוץ למשרד, מפיקים תקליטורים, ספרות מקצועית טובה כאשר אמרתי, ואתרי מחשב בנושאים מן התנ"ך, הנותנים מענה לאוכלוסיות תלמידים מגוונות. אנו מאמינים שבדרכנו זו נסייע בעיצוב עולמם הרוחני והערכי של התלמידים, ונתרום לבניית השקפת עולמם וזהותם התרבותית, היהודית והישראלית. תודה רבה. אני מזמינה את פרופסור חננאל מק, החוג לתלמוד, אוניברסיטת בר אילן, להגיב. לא פעם כשיצא לי לשמש כיושב ראש של מושבים בכנסים, ואנשים הגיעו לסף 20 הדקות שמוקצבים להם, ולמהלך 20 הדקות ובסיומה אמרו, טוב, נגמר הזמן, אני לא יכול להמשיך. לא פעם חשתי את עצמי כמי שככה יצר רע כמעט גובר עליו ואומר למרצה המכובד, בבקשה אדוני, כל הזמן לרשותך, נראה מה יש לך לומר מעבר ל-20 הדקות שאתה לא מסוגל לצאת מהן. לא עשיתי את זה עד היום, אבל אם הייתי עושה את זה עכשיו, אני לא יושב ראש כאן, אבל אם הייתי מנצל את הבמה של לרשותי עכשיו, אני בטוח שבמקרה הזה הייתי נכשל, כי אני יודע שלשלושת החברות כאן, וגם לי, יש הרבה יותר מה לומר ממה שנאמר עד כה, ומה שיאמר בדקות הקרובות. אני באמת מרגיש את זה, שהמושב הזה לא מספיק מפותח, כי פשוט אין מספיק זמן. אני מניח שזה נכון גם בשאלות ותשובות שיבואו מהקהל, בסוף נראה איך זה ילך. אני את זמני המעט אנצל לכמה הערות, כשהאחרונה תהיה יותר בעלת אופי, נאמר, קצת מעבר להערה. אבל ההערות האלה נראות לי באמת חשובות ומכונות. אוסיף עוד שאני, מלבד הנושא האחרון שאדבר עליו, את כל השאר רשמתי לעצמי עכשיו, ואני על ידי זה משמיט דברים שחשבתי עליהם בתכנון ההרצאה הזו מראש, שוב, מחוסר זמן. הדבר אחד שאני מבקש להעיר עליו, הוא נוגע לכל תחומי הדת ששמענו עליהם היום, וגם הדברים אחרים, גם לתחומים אחרים. אנחנו לפחות, אולי גם התלמידים, אבל ודאי המורים, או המפקחים, או המנחים, צריכים להיות מודעים לדבר שלא עלה כאן מספיק, לפחות לא פותח כאן די הצורך. והוא העובדה שאנחנו כשבונים את תוכניות הלימודים או ההוראה, אנחנו בעצם בוחרים דברים מתוך מלאי רחב מאוד על פי שיקולנו שלנו. הרי איש איננו מציע ללמד כל התנ"ך כולו. זה בלתי אפשרי, זה גם לא נכון, זה גם לא רצוי. איש איננו מציע ללמד כל התורה שבעל פה כולה ואת כל מה שנאמר ונכתב במשך הדורות במחשבת ישראל. מישהו עושה סלקציה, וזה ברור וזה מובן וזה כך צריך להיות, אי אפשר אחרת. אבל התלמיד ובוודאי המורים צריכים להיות מודעים לדבר הזה. אנחנו בחרנו מתוך המאגר של רשותנו את מה שנראה לנו נכון, ראוי, מחייב, מתאים, אנושי, הומני, מתאים לערכים שלנו. ואני מבקש שנחזור ונזכיר לעצמנו. אנחנו בונים תוכנית לימודים על פי הערכים שבינינו היום ועכשיו נראים ערכים נכונים. גם התלמידים צריכים להבין את זה, בדעי המורים צריכים להבין את זה. זה לא אומר רק שבעוד 10 שנים, 20 שנה אולי יהיה מקום לבנות תוכנית לימודים חדשה. זה אומר שגם סולם הערכים צריך לעמוד מפעם לפעם למבחן. אבל זה אומר גם דבר נוסף. התלמיד צריך לדעת, ושוב אני אומר את זה לתלמיד, אני מתכוון בעיקר למורים, אבל גם לתלמידים, שמאחר שעשינו סלקציה, למעשה חלק גדול מהמקורות אינם ברשותו, הוא יכול להגיע אליהם, אבל אנחנו לא מדריכים אותו להגיע אליהם, ולכן הוא צריך לדעת שגם דברים שאומרים אנשים אחרים לגמרי, שאינם נוצאים חן בעיניו או בעינינו, הם לא בהכרח זיוף. אני מבקש להדגים, אני לא אכנס פרטים, אין לי זמן לזה, אבל כדוגמה כוללת. בוויכוח הפוליטי והאידיאולוגי הקשה שחוצה את החברה הישראלית בימים אלה ממש, אבל כבר לא כל השנים בעצם מראשית המדינה, או על כל פנים כל השנים, אנחנו שומעים לפעמים דברים קיצוניים מאוד שנאמרים פי חוגים שאף אחד מאיתנו איננו מזדהה איתם, אני מניח ככה, חוגי כהנא למשל. עכשיו שימו לב, ואני מדריך את עצמי תמיד לשים לב, אני מציע לכל אחד לשים לב לזה. כהנא עצמו, זיכרונו לברכה, ואחרים אינם מזייפים את המקורות. הם מפרשים אותם על פי דרכם ועל פי הבנתם. אנחנו חייבים להבין את זה כדי שלא נפסול דבריהם של האחרים כזיוף כאשר הם אינם זיוף. או במילים אחרות, כדי שנדע להבחין בין מה שמצוטט מתוך המקור, יהיה זה המקרא, יהיה זה מקורות מחשבת ישראל, או ספרות תורה שבעל פה או מה, ובין הפרשנות שפלוני או אלמוני נותן למקורות האלה. מכאן גם נובעת מסקנה נוספת שנדמה לי שצריך להדגיש אותה, ודאי בכנס המכובד הזה. כשאתה מצטט מתוך מקור, יותר משאתה מעיד על אופיו של המקור, שהוא הרבה יותר רבגוני בדרך כלל, שמענו מזים לכך, סליחה, דברים ברורים מתוך שלושת הדוברות, מדברי שלושת הדוברות, כשאתה מצטט, יותר משאתה מעיד על אופיו של המקור, אתה מעיד על אופייך שלך ועל מה שחשוב לך.
אתה מצטט מתוך התנ״ך או מקורות אחרים את מה שנראה לך, לנו, הומניסטי, מתאים לגישה היהודית, מה שאנחנו רואים כגישה יהודית, תודה רבה. מתאים לגישה הציונית, מתאים לגישה, נאמר, של המאה ה-21, אבל גם האחר שמצטט דברים אחרים ומפרש אותם כדרכו, איננו בהכרח מזייף. אני מציע לזכור את זה תמיד ולאפשר גם לתלמיד לדעת העובדה הזו. זה גם מאפשר לתלמידים ביקורת יותר נכונה כלפי דברים שאנחנו לא רוצים לחנך לקראתם, אבל בכל זאת קיימים, אי אפשר להכחיש אותם. זה דבר אחד. עכשיו, ערך מוסף שאני מבקש או מציע לפחות לנצל אותו, שלא הודגש די הצורך, הוא נרמז, אבל לא הודגש די הצורך, הוא בתחום זניח יחסית של התורה שבעל פה, תחום ההלכה. ברור שבשביל ציבור שברובו איננו שומר מצוות על פי ההגדרה המקובלת, אין טעם לעסוק בהלכה כנושא מרכזי ומהותי. זה ברור ואף אחד לא חושב אחרת. אבל להלכה יש יתרון גדול שאנחנו לא מוצאים אותו לא בתנ״ך, לא בהגדה ולא בתחומים של, נקרא להם מחשבת ישראל. והוא הצגת העמדות השונות בדרך אל סיכום ההלכה. המשנה לעניין זה מהווה נכס שאין לו, אין ארוך לחשיבותו. כי המשנה פותחת בנושא שהוא לא רלוונטי לאנשים רבים, אבל כדאי לזכור איך הוא בנוי. המשנה הראשונה מסרת ברכות, רבים מכירים את זה, מי שלא מכיר, כדאי שיכיר. מתי קוראים את שמע בערבית? יש דבר כזה, כי השמע יש לו גבולות זמן, ערבית, שחרית וכו'. אני לא נכנס לפרטים. מה שחשוב אבל הוא שהמשנה, שהיא כאילו קטלוג הלכתי, מציגה שלוש עמדות ולא קובעת מהי נכונה. רבי אליעזר אומר ככה, רבי יהושע אומר אחרת, רבן גמליאל אומר עוד אחרת. אגב, לא רבי יהושע במקרה זה, חכמים, לא חשוב. וכך במשנה השנייה וכך בשלישית. לפנינו דוגמה מעניינת, ואני חושב ראויה לניצול, של טקסט שכאילו בא להגדיר לך את ההלכה, את החוק, אבל הוא שומר זה בצד זה, גם את דעתו של פלוני, גם את של אלמוני, גם את של פלמוני. לעתים המשנה עצמה תכוון אותנו כבר לקראת מה שיקבע בסוף כהלכה כללית, שמציגים את זה כדעת הרבים, חכמים או דברים מסוג זה, ולעתים זה יישאר פתוח לעוד דור או שניים או חמישה, התלמוד, ולעתים זה יישאר פתוח עוד דורות רבים. בתולדות ההלכה צריך להדגיש את הדבר הזה. המקורות משאירים בידינו מרחב גדול של דעות, גם אם בסופו של דבר חייבים להכריע באיזשהו מקום. והייתי מציע להדגים את העניין הזה פשוט על ידי קטע אחד מתוך המשנה, אני לא עושה את זה כאן מחוסר זמן, אבל המורים או הפיקוח יוכל או ההדרכה תוכל להנחות אותם, לקחת קטע מתוך המשנה, נניח, ולהציג מולו את אותו עניין, אותו רעיון, למשל מה שהזכרתי עכשיו, זמני קריאת שמע, אצל הרמב״ם למשל, שבמודע ומתוך שיקולים שלא נרחיב עליהם כאן, ניער לחלוטין את כל ההתפתחות, השלשלות, הדעות המגוונות, והשאיר את הדבר ככה, זהו. ההלכה התגבשה לא ככה זהו, התגבשה כהצגת דעות שונות, והמשנה עצמה גם שואלת השאלה, מדוע יש טעם להזכיר דעת המיעוט מול דעת הרוב, ועונה תשובות אלגנטיות מאוד. אני מציע לנצל את הדבר הזה גם כערך, הייתי אומר, חינוכי, חברתי, אולי אפילו פוליטי. אוקיי, אז בסדר גמור, אז אני, בסדר, אני משלים את ברייך. בסדר, בכל אופן אני חושב זה נכס שכדאי לנצל אותו. הצגת ההלכה בהתפתחותה מול ההלכה הנחתכת, שבחלק מהדברים לא נחתכה עד היום הזה. וזה גם אפשר כמובן מגוון של מנהגים, שזה נושא בפני עצמו, ואולי גם זה חגית התכוונה לדבר. היבט נוסף שאני מבקש להציע פה גם כן בהקשר של תורה שבעל פה, אבל הוא נכון גם בתחומים אחרים. הוא כמעט לא הודגש כאן עד כה, וזה ההיבט ההיסטורי. אני חוזר למשנה. המשנה נוצרה כידוע, כידוע אגב זה הדרך שלי האלגנטית לתת מחמאות לאנשים שלפעמים רואים לה ולפעמים לא. ובכן המשנה נוצרה כידוע בתחילת המאה השלישית בגליל על ידי רבי יהודה הנשיא וחבריו, תלמידיו וכך הלאה. זאת עובדה שכשלעצמה היא אולי לא כל כך מכרעת. אבל כדאי לשים לב לכך שהמשנה נוצרה בערך 60-70 שנה לאחר מה שמותר לקרוא בזהירות, אבל זה יהיה נכון, השואה של העם היהודי בעת העתיקה. המאורעות של שנות ה-30 של המאה השנייה, מרד בר כוכבא, גזרות אדריאנוס, השתלשלותם, דיכוי המרד וכל השאר. יש כאן משהו שאומר על עובדות היסטוריות טכניות. זה אומר שהעם היהודי בתקופה ההיא יכול היה בתוך 60-70 שנה בערך, מאז השקיעה הנורא ביותר בתולדותיו, שכמוה לא הייתה עד השואה הנאצית, ליצור את התשתית של התורה שבעל פה, שדברים בזכותה נאמרו כאן, ודברים אחרים לא נאמרו, אבל הם ידועים, בתוך 60-70 שנה, כלומר מהלך שני דורות. הדבר הזה הוא מעבר לעובדה היסטורית טכנית. הוא מעיד על כוח, על חיוניות, והייתי אומר, אולי גם אומר משהו על האפשרויות שעומדות בפנינו שלנו. מבחינת הכרונולוגיה, אנחנו עכשיו עומדים מול השואה, בערך באותו מקום שעמד עורך המשנה מול השואה שלו.
יש מקום להשוואה, זהירה כמובן, יש מקום לשאול וגם לחשוב לאן הדברים מתפתחים, האם הגיע הזמן היום ליצור את המשנה שלנו. אז דיבר דורו קודם על התורה, מעמד התורה המחודש של זקוביץ', האם הגיע הזמן, אינני יודע, אני ודאי לא עונה תשובה, ודאי לא על רגל אחת, אבל כחומר למחשבה לפחות, על איך עומד עם אחרי שני דורות בערך של שואה ומשואה, שהוא צריך לבנות לעצמו את עתידו מחדש בתחום הספרות, המחשבה, ההלכה, אולי במרכאות, אולי ההלכה בנוסח ביאליק, שזה לא בדיוק ההלכה רבנית, אבל גם זה קיים. סליחה. סליחה. בעוד הערה, והפעם יותר לכיוון התנ"ך. אם כי זה נכון גם לתחומים אחרים. מסגרת הזמן מוגבלת. לא נראה שמישהו יוסיף שעות בתקופה הקרובה, לא נראה שמישהו יוסיף תקציב בתקופה הקרובה, אני לא, בתחום הזה, דובר על זה במושב בבוקר, לא נראה לי שמשהו ישתנה בעניין הזה. אבל אני חושב שניתן לנצל מאגר קטן שלא מנוצל עד כה, לפחות להוסיף אותו לתוך התכנון הכללי, ואולי אני נפרט פה לדלת פתוחה. למשל, ניקח את ספר תהילים. ספר תהילים, כפי שהוא בידינו כיום, מורכב מ-150 מזמורים. אחדים מהם כלולים בתוכנית, אני מניח, אני לא יודע בדיוק כמה, אבל... אני הייתי מציע כתרגיל לתת לתלמידים על פני שבועיים אולי חודש לעבור על ספר תהילים ולהציע להם לבחור מתוכו אני, את, אתה את המזמור שמדבר עליך יותר מאחרים ואת המזמורים האלה שנאספו על ידי תלמידים על פי בחירתם בלי הנחיה או כמעט בלי הנחיה להפוך לאיזה חומר לימוד נוסף על פני הדברים שנלמדים באופן סדיר על פי תוכנית הלימודים זה יקנה ללימוד אופי אישי שכמעט לא ניתן להשיג אותו כשהכל מוכתב מלמעלה, וניתן ליישם את הדבר הזה גם בתחומים אחרים. הייתי עושה תרגיל דומה על שיר השירים, למשל. את, אתה, התלמידה, תלמיד בכיתה י"ב, אולי י"ד. תבחרו את השלושה פסוקים שנראים לכם מתוך שיר השירים, ותציגו אותם בפני הכיתה, ותסבירו למה כן, למה לא. איך אתה רואה את הפסוקים האלה, מה אומרים לך, למה בחרת בזה, למה לא בזה. תרגילים דומים אפשר לעשות עם ספרות הנבואה. זה מחייב קצת זמן, זה מחייב קצת, הייתי אומר, יצירתיות. אני חושב זה שווה את המאמץ. ומאחר שהזמן קצר, אני רוצה להגיע לנקודה שהיא אחרונה, או כמעט אחרונה, שאני רשמתי לעצמי עכשיו במהלך הדיבורים פה. במושב הזה הם מיוצגים שלושה תחומי דעת בסיסיים. מקרא, תורה שבעל פה, מחשבת ישראל. לא מיוצג פה לא ההיסטוריה של עם ישראל, לא הספרות העברית, וגם לא הלשון כתחום דעת בפני עצמו. אם כי נגעו בהם פה ושם. אני מציע להשתמש בחומרים ספרותיים בני הדור או הדורות האחרונים, המאה ה-20, ואם יהיה לי זמן אני אציג אולי גם דוגמה אחת מימי הביניים, בחמש דקות שנותרו לי. את הכנת את זה בבית, כי ידעת שיהיה צורך בזה. רק שתדעו מה אנחנו מקבלים כאן. זה דבר שהוכן מראש. טוב. לקחת חומרים מתוך הספרות הקיימת ולנצל אותם לצורך הגעה אל התחומים הקודמים שהוזכרו כאן. אני אקח דוגמה אחת שעליה חשבתי מראש, אני גם כתבתי איזה מאמר על זה, שהוא עוד לא פורסם, מי שרוצה אני מוכן להראות אותו. עגנון כתב סיפורון קטן שכמעט אף אחד לא שם לב אליו. הוא מופיע בקובץ אלו ואלו, מי שרוצה יבחר ויבדוק אותו אחר כך. הסיפורון הקטן הזה נקרא בשם מנוחה. מה זה מנוחה? אז יש שם סיפור קטן על משה שעולה למרום לקבל את הלוחות השניות כנראה ואז זקן אחד שנמצא בשכונתו או בסביבתו יש לו בקשה אישית למשה אתה עולה למרום, תשמע, יש לי בקשה אישית לאלוהים מה היה הבקשה? אני מבקש שתארגן לי מנוחה אני כל ימי חיי רעת ועוסק ופה ושם מנוחה לא הייתה לי מעולם קריאה קצת יותר זהירה מראה שמדובר על מנוחת הנפש, לא מנוחת הגוף משה אומר, תשמע, זה לא ילך, אני לא חושב שר, אבל... אוקיי זה לא ילך, אבל אני בכל זאת אעביר את הבקשה. משה מגיש את הבקשה, הבקשה נדחית. למה נדחית? אני מוגבל בזמן. למה נדחית? כי האלוהים אומר, תשמע, מנוחה לא קיימת, אני לא בראתי מעולם. בראתי את העולם, בראתי את מעשה בראשית, קראו את ספר בראשית, כל זה. לא בראתי מנוחה. זהו, סוף סיפור. סיפור של עמוד ומשהו. עכשיו, למה אני מזכיר את הדוגמה הזו? מי שיקרא את זה בעיון, יוכל לראות פה ככה. יש פה רבדים שונים של פרשנות מקרא. אין לי זמן להדגים, אבל תבדקו ותראו את הסיפור. מול המקורות במקרא של משה שעולה לקבל את התורה. יש פה קטעים שונים מתוך ספרות תורה שבעל פה שמתגנבים פנימה. הם לא כתובים, לא, הם רמוזים. יש פה רבדי לשון שונים. הלשון העברית פה מתחלקת לשלושה רבדים. בתוך הסיפור עצמו, הזקן מדבר בלשון מקרא, בלשון חכמים ובלשון המאה ה-20 נאמר. או ה-19 אולי.
הדמות של הזקן, אתה בודק אותה היטב, במאמר שדיברתי עליו, אני חושב שהצלחתי להוכיח את זה, הוא אדם מאוד מוגדר. איוב מדבר שם. איוב מדבר שם. עגנון רומז לזה. ואיוב הוא האיש שמספר על עצמו, לא נחתי ולא שלבתי בעבור רוגז. כלומר, איוב הוא האיש שלא זכה למנוחה, מפני שהוא כל ימי חייו חשש מפני הבאות. אתה, בסיפורון הזה, שאתה תמיד יכול לקרוא אותו ברבע שעה, אתה יכול לנצל אותו היטב. מטרות של מקרא, תורה שבעל פה, לשון, היסטוריה, לא. מחשבת ישראל, ובסוגן לגבי מחשבת ישראל, מתוך הסיפור הזה עולה שהאלוהים לא ברא את המנוחה וגם לא התכוון לה, כשהוא נתן את השבת שבני אדם ינוחו בו, בשבת. למען ינוח שורך וחמורך כתוב, לא אתה. משה הוא שהמציא את המנוחה בשבת. זה מעניין כשלעצמו, ואני אומר שהוא בסיפורון של עמוד אחד אפשר להפיק ממנו המון, המון ערכים. מי שרוצה יוכל לעשות דברים דומים בחומרים סיפורתיים נוספים. עגנון, ביאליק, אחרים. אני רשמתי לעצמי עכשיו תוך כדי דיבור, גם דוגמה ממאה ביניים, אבל כבר לא יהיה לנו זמן לפתח אותה, אני רק ארמוז אליה. תחכמוני של אלחריזי. המון חומרים מתגלגלים שם. בכל התחומים של מדעי היהדות והמחשבה האנושית בכלל. צריך להכיר את זה, צריך קצת להתאמץ. משפט אחרון, כשבאמת זמני מוגבל. משפט אחרון. בספר הגדה של ביאליק, בסופו, יש מאגר גדול של פתגמים שהוא ליקט מתוך רחבי הספרות, ספרות התורה שבעל פה. אי אפשר ולא צריך ללמוד את כולם. אבל הייתי בוחר מהם 3, 5, 10, לפי דעתו של המורה, שבהם אפשר להפיק את אותו אפקט שדיברתי עליו קודם. לראות מאיפה זה בא, לראות איך זה מתגלגל, לראות את העיצוב שלו במערכת הביאליקית הזו, ואולי גם איפה הוא נמצא בעולמנו שלנו. אני אתן דוגמה אחת, תסלחי לי, זה ייקח חצי דקה, אבל לא יותר, באמת. אוקיי, okay, חצי דקה קיבלתי. תשמעו, יש פתגם, ביאליק מביא אותו שם. ארורים הרשעים שאין טובתם שלמה. מה זה? זה פתגם שמוכר למי שמוכר מרש"י בתורה. רש"י מזכיר אותו בהקשר של אדון שר המשקים שמספר לפרעה על הנער יוסף שיושב שם בכלא ושבזמנו פתר לו את החלומות וכך התגלגלו הדברים. אבל מה? שר המשקים כשהוא מספר את הסיפור אומר ציטוט: ושם איתנו נער עברי, עבד, כל מיני דברים. ורד שאומר את זה בעקבות חז"ל, תראו איזה בן אדם, אתה כבר עושה לו טובה, אתה כבר רוצה להוציא אותו, אתה כבר רוצה להזכיר אותו לטובה, תעשה את זה כמו שצריך, שם איתנו אדם חכם, יפה תואר, טוב לב. ארורים הרשעים שאין טובתם שלמה. לדחקות אחרי זה, פירושו לדחקות אחרי סיפור יוסף, אחרי דברי חז"ל, אחרי רש"י, וגם אחרי המציאות, כי גם אנחנו לפעמים אין טובתנו ממש שלמה. אני אמר לכם על עצמי, בזה באמת אסיים. כשאני לוקח, זה קורה לפעמים, טרמפיסטית באמצע הלילה בגשם, אני לא אוריד אותה בצומת, אלא אביא אותה הביתה. כי ארורים הרשעים שאין טובתם שלמה. אבל זה נכון לא רק בלילה, ולא רק בגשם, ולא רק לגבי טרמפיסטית. זה יכול להיות נכון לגבי כל אדם. תודה. אני רק אתן זכות דיבור למר מיכאל בת שביקש להגיב. בן זומה אמר עליי מזמן, בן 90 לשוח. משול אני למי שאמר, יאספו אליי בניי ואגיד עליכם. 60 שנה השקעתי בדור, ואומר, עם תוהי לבב הם, ולא ידעו דרכי. אלה הסיבות, וזאת התוצאה, של המציאות העכשווית, בית הבית השלישי לתולדות ישראל. כל הכנס הזה וכל הרעש שבו, החינוך במגזר הממלכתי הכללי, שוועדת שנהר וועדת קרמניצר הגישו דרכים להתמודדות ותיקון, ואתם בנותיי היקרות, הרי אני מכיר אתכם מזמן, לא אגיד מתי, עשיתם את מלאכת הקודש, נמצא במשבר עמוק. בעצם כל החינוך, מערכות החינוך והחברה הישראלית כולה והעם כולו, כולל אלה המכונים עצמם דתיים או חרדים. החינוך איננו שכיר, אינו עסק בחומרי הטבע. החינוך עוסק באדם, זה שמייצג את הקדוש ברוך הוא עלי אדמות. ורק הוא הנושא הצלם והדמות, ועליו המשימה לעצב את עולמו. זמנים מצומצם מאוד, לכן העיר מספר הערות. ראשית,
כל שלוש ההוראות, תורה שבעל פה, מחשבת ישראל ותנ"ך, חד הם. התנ"ך והספר המכונן, כל השאר, מה שמנו, אני אדלג, כולל המשנה, המדרשים, התלמודים, כולל לא כך כתוב בתנ"ך, השלגר האחרון, פירושו. מכאן מדוע לא הצלחנו להיות ולו מעט עם סגולה? כי הכל, הכל, תלוי במורה ובמנהל הפוליטי. החומר במרכאות הוא קשיר. עבדכם תלמידה נאמן לשיטת פרופסור נחמה לייבוביץ' ז"ל. הנקתם לי פרס החינוך על אשר העתקתי שיטתה למגזר הכללי. מה הסוד? הוראה כאשר החניך מפנים לאורכיו את המסר שכתוב משדר. לאמור, לא לזוז שעל בלי להכריח את התלמיד לשאול מה הוא רוצה ממני כאשר הוא מכריז בראשית ברא אלוהים וגומר? כמובן, כי זה שייך לגיל ולמשכל של הילד. עברתי כל הרפורמות ולא דרקתי באחת מהן, אלא בשלושה אלה. אהבת הילד, אהבת התנ"ך, אהבת האדם. כל מאות התלמידים שעברו ידיי, משהו דבק בהם מגישתי והשקפת עולמי. כן עברתי כל דרגות הפורמליות של המערכת. על אף גילי המופלג, אני עדיין נכנס לכיתות ומלמד, במיוחד נושאי בר המצווה ומשמעותה. כל השאר תמצאו בכתובים שפרסמתי בשנים, כולל תוכנית רביבים בה אני גאה. תודה רבה. לשם כך הוא בא. איפה דפנה? אני מניחה שאנחנו צריכים לסיים, וכל השאלות שאולי תכננתם לשאול. ממוד... מר מיכאל בת, מי הוא? בבקשה, זה... איש כפר בלום, גליל עליון, שמנסה עוד היום לתקן מעט את עולמנו. תודה רבה. תודה רבה לכם, והמשך יום נעים.